האמת שקרה כאן עכשיו משהו מצחיק, הווידאו שמאיר הראה, אני מצאתי את עצמי בסטודיו לפני כמה שבועות גם כן מתכנן איך לגדל תחב, אז ראיתי אותו ואני אגיד משהו בהקשר הזה לקראת סוף ההרצאה. קודם כל קצת עליי, אז אני אמן, וידאו ואינסטליישן, ובהקשר לאיזושהי שאלה שנשאלה כאן מקודם, אז אני אמן לא מסחרי, אני לא מכרתי עבודה מחיי, אני לא קשור לאף גלריה. כמובן שכל זה יכול להשתנות מחר, אבל כרגע זה המצב, וגם אני מתפרנס מתוך החלטה במשהו שהוא מחוץ לעולם האומנות. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות זה לצאת לאיזשהו מסע שהוא מתחיל בשני מופעי אומנות, ואז בסוף לדבר קצת על זוגיות. אז אנחנו נתחיל במקום ובזמן רחוק מאוד, במערות שווה שבדרום צרפת. עכשיו, מי שראה את הסרט של ורנר הרצוג יודע שהדימויים האלה לא עושים צדק למופע האומנותי שנמצא שמה, ש... זה באמת מבחינתי איזשהו רגע נורא נורא נדיר וטהור של אומנות שמתרחשת ומוצגת במקום של האקט שלה. כל המערה הזאת היא מעין קאמרה אובסקורה שקולט את הדימויים שהציידים לקטים האלה ראו בחוץ, והם מגיבים גם לתוך המערה, כלומר הסוסים נמצאים ליד איזשהו נקיק של מים שאולי הם שתו מהם. גם יש כאן איזו הקדמה על מה שחשבנו על תולדות הציור, כי כבר שם היה תנועה בריבוי וחזרה של הדימוי. ובהקשר של הכנס הזה מעניין לחשוב את מערת שווה בהקשרים של אוצרות. כלומר, האם ליד כל הציירים האלה התנהלה שם עוד איזושהי דמות עטויה פרוות ואורות, שאמרה, לא, את הביזונים אני רוצה שנשים בקיר המזרחי, ואתה שמתמחה בעריות, בוא תעשה את זה כאן בקיר המערבי. מכיוון שאנחנו לא יכולים לדעת, אז כל אחד יכול לדמיין את התשובה שלו, ואני רואה כאן שתי אופציות שהן מנוגדות. הראשון זה שלא היה שם שום עוצר, וכל אמן כאן היה אחראי בלעדי על התצוגה של העבודה שלו. והאופציה השנייה שהיה שם עוצר, אבל זה עוצר מסוג אחר, הוא היה השמן, הכהן הגדול, והיה איזושהי אחדות גדולה בכל הפעולה הזאת, שהוא היה הרוח הגבית שלה, ואולי גם הסתובב שם מאחורה והשקע את האומנים בכל מיני שיקויים, ודאג שטופים ינגנו מאחורה, וכל המופע הזה היה מין פעולה אחת שהנהיג אותו עוצר במרכאות אחד. אז יש כאן באמת אולי שני מקרי קיצון של אין עוצר, לעומת עוצר שהוא אחד עם האומנים והעבודה, ואני חושב שזה מין שתי אופציות שקשה לדמיין אותן בכלל היום. אבל אולי על הטווח הזה המטוטלת הזאת של מעמד העוצר ויחסי עוצר אומנים זזה, ומכאן אני רוצה לעשות קפיצה מאוד רחוקה מהפרה-היסטוריה העולמית להיסטוריה המקומית, לאיזושהי דוגמה שהמטוטלת הייתה במקום מאוד מובהק, שאפשר ללמוד ממנו דברים מאוד חיוביים לדעתי, וזה דלות החומר של שרה ברייטברג ב-86 מוזיאון תל אביב. עכשיו, הנקודה שאני רוצה להגיד על דלות החומר היא באמת מדהימה גם מבחינת הסמנטיקה של... קראתי זה עכשיו תערוכה של שרה ברייטברג, ומה שאני חושב שמאוד יפה בתערוכה הזאת ובגישה האוצרותית שלה, אם יאיר דיבר קודם על תערוכות תזה, זה שכאן מאוד ברור הנושא של האותריות של העבודה, כלומר התזה כאן
בא מתוך העבודות של הקבוצה הזאת, התל אביבים, של רפי והחברים. ולמרות שאולי היום מה שנשאר מהתערוכה הזאת זה הטקסט של שרה והמושגים שהיא טבעה, אבל שרה לגמרי תפקדה כעוצרת שמגיעה לאחר מעשה, שאולי נותנת קונטקסט או משמשת כהיסטוריונית או פילוסופית או סוציולוגית של האומנות. אבל כל זה נעשה מתוך היכרות מאוד מעמיקה עם העבודה והעשייה שהיא כבר הייתה שמה. אם הדבר הזה מייצג איזשהו סוג של מערכת יחסים בין אומנים ועוצרים, שאפשר לקרוא לה חברות או מערכת יחסים ארוכת טווח, יש לנו היום מגוון מאוד גדול של מערכות יחסים. אפשר להתייחס נגיד למערכת יחסים בין גלריה, בין עוצר גלריה לאומן שחתום בגלריה כסוג של מין נישואים קתולים, שאתה עובד לאורך שנים עם אותו עוצר גלריה. ויש גם את הסטוצים שבעידן, בזמן שלנו נעשים כמובן באינטרנט. יאיר דיבר על זה, והאמת היא שהיה לי גם סיפור, אבל אני חושב שהסיפור שלו, מסתבר שיש הרבה מאוד סיפורים כאלה. לפני כמה חודשים קיבלתי איזשהו אימייל של חבורה של עוצרים שכתבו שהם אוהבים עבודה שהם ראו באתר שלי והם רוצים להציג אותה בתערוכה בנושא כלשהו. עכשיו אני ברגע שמישהו אומר לי שהוא אוהב עבודה שלי, הוא קנה אותי לנצח. אז כמובן הסכמתי והתחלנו להתכתב בנושא, ואני היה מדובר בעבודת צילום, כלומר יש את הקבצים וצריך להחליט איך מדפיסים ואיך מפיקים ואיך תולים אותם. ואני התחלתי להגיד את מה שאני חושב, והם חזרו אליי עם איזשהו מפרט שביניהם של הגודל והמסגור, שככה הם רוצים את זה. ואז פתאום נדלקה לי איזושהי נורה אדומה, ואמרתי, רגע, בוא נעצור הכל, בוא ניפגש, נדבר, נכיר אחד את השני. כלומר, סטוצין ונחמד, אבל תחזרו אחריי קצת, זה לא בא עד כדי כך בקלות. והם לא מצאו את הזמן לקראת את הארוחה, ואני ירדתי מהסיפור הזה. עכשיו, מה שחשוב בסיפור הזה, וגם בסיפור של העיר להבין, זה שכל פעולה שאנחנו עושים, היא בסופו של דבר גם עומדת מאחורי איזושהי אידיאולוגיה. ואם אנחנו פועלים במרחב האמנותי, אז זה בהכרח אידיאולוגיה שמייצגת את תפיסת העולם האמנותית שלנו. ולהפיק תערוכה בלי לפגוש את האומן, על ידי זה שאתה דג דימויים ברשת, והכל עובר בצורה וירטואלית, זה אידיאולוגיה שבהכרח מייתרת את האומן. כלומר, היא אומרת מה שחשוב באמת, זה התערוכה, ההפקה, על להשיג את הדימויים ולייצר אותם, להפיק אותם, וכל הדו-שיח או כל התהליך עם האומן הוא שולי. וזה עולם האומנות שלא מעניין אותי להיות בו. עכשיו, אם אנחנו מדברים על מערכות יחסים, אני הייתי רוצה להסתכל על מערכת יחסים בין אומן ועוצר בסוג של מערכת יחסים בין חברים. והשאלה אם אפשר לסרטט איזשהו חוזה או לחשוב על חוקים שמתקיימים ביחסי חברות. ואולי זה לא נוח לחשוב ככה, אבל בכל מערכת יחסים יש איזשהם חוקים, כלומר מי מתקשר למי, איפה אנחנו נפגשים, כל כמה זמן אנחנו נפגשים, האם נפגשים תמיד אצל האומן בסטודיו, תמיד כשיש מה להראות, אולי נפגשים סתם שאין מה להראות, שהאומן תקוע ואפשר לדבר על זה. וגם תוך כדי שאני מדבר על זה, אני תמיד מדבר על זה מהצד של האומן, יכול להיות שלעוצר יש צרכים שאני בכלל לא מסתכל עליהם. ומה עושים כשמתגלים קשיים ושאנחנו מרגישים שמשהו בחוזה הבלתי כתוב בין החברים האלה מופר. עכשיו, סכנות שמתקיימות בחוזה האלה, לפני שאני אספר איזשהו סיפור שקשור בזה, אני רוצה להגיד שזה באמת תוצר של סוג מסוים של עוצרות שקיימת. כלומר,
יש נגיד את האוצר הפתולוג שמגיע לסטודיו, והוא מנתח גבייה, הוא קיבל עבודה מוגמרת, הוא יכול קצת לדקור אותה, קצת להגיד עליה הדברים, אבל הוא פתולוג. ויש את האוצר המיילד, שזה מתייחס יותר לעידן שאנחנו מתנהלים בו עכשיו, של תערוכות תזה, שמשפות איזשהו רעיון של, של האוצר, ואז עובדים במשותף על לילד איזושהי עבודה. ובתהליך הזה של הריון ולידה, יש הרבה מאוד סכנות. אני אספר על איזשהו מקרה שהיה לי תערוכה לפני כמה שנים שהשתתפתי עם חברה טובה שלי, ועשינו איזשהו מיצב וידאו שהיו לו, הוא היה מורכב מארבע קטעים. עכשיו עבדנו תקופה די ארוכה לקראת התערוכה הזאת, וצמצמנו את כל הקטעים שאספנו לחמישה קטעים, והראינו את זה לאוצרת, וקטע אחד שאנחנו מאוד מאוד אהבנו, האוצרת לא סבלה, והיה לחשוב שהוא לא ייכנס לתערוכה. וכאן מתחילות כל מיני שאלות של, של מי העבודה הזאת בכלל. כלומר, מה המקום של האוצרת להגיד איך העבודה צריכה להיות, מה המקום שלנו לקבל את זה, אם זה בכלל צריך לעלות לדיון. וזה מקום שאני חושב שבאמת כל אומן וכל עוצר צריך לחשוב מה האידיאולוגיה שלו בתוך הדבר הזה. כלומר, יכול להיות אומן שאומר לעצמו, אני רוצה לעבוד רק עם עוצר פתולוג, כי זה הגבול שלו, ויכול להיות נגיד עוצר מיילד שאומר, הוא צריך לחפש את הגבול בתוך הדבר הזה, הוא יכול להגיד, אוקיי, אני עוצר מיילד אבל אני לא מכניס להיריון, או אני דואג שהלידה תמיד תהיה טבעית ואני לא נותן אפידורל אף פעם. אז בתוך הדבר הזה באמת חשוב לחפש את הגבולות האישיים, וכמובן שזה דו שיח שאין לו תשובות ברורות. הנקודה האחרונה שרציתי להתייחס אליה זה, ומבחינתי זה האופק של יחסי יוצרים אומנים, זה הבדידות של האומן. יש משהו מאוד מאוד בודד בחוויה שלי של, של עשיית אומנות. גם כי אתה בסופו של דבר יושב בסטודיו ואתה לבד, ואתה גם לבד ואתה גם בראש שלך עם הררים של ביקורת עצמית ומחשבות. ויש גם את הניכור של עולם האומנות, שזה מין עולם עם מערך תגמולים שאי אפשר בכלל להצביע עליו, אז אתה נמצא בתוך איזושהי קריירה בלתי אפשרית, שאתה באיזשהו מעמד מאוד חושפני. ומהמקום הזה אני רואה ערך מאוד גדול לאוצר. גם כמי שאתה יכול לנהל מולו דו שיח, מי שיכול אולי לתת איזשהו ערך לעשייה שלך, מישהו ש... תוך כדי שאתה בעבודת מיקרו בתוך הסטודיו, מסתכל על הדברים מהיטל על של מקרו ונותן אולי תוך ראייה של רצף העשייה שלך איזשהו קונטקסט לדברים, או מאיר דברים שאתה לא חשבת עליהם, ואולי גם בהקשר בכלל של שיח האומנות, להגיד, היי, מה שאתה עושה עכשיו עם החזזיות, מאיר כבר עשה לפני חודשיים, אבל זה סתם דוגמה קצת פורנוגרפית, אלא יותר להצביע על דברים שאתה מתוך הכלא של הסטודיו אולי לא רואה. אז זו ההצעה שלי, כאילו, אליכם עוצרים צעירים, פשוט תהיו חברים שלי. ולא דרך הפייסבוק. אני לא בוחרת את הדימוי הזה, שבכלל זה דימוי לא מתחבר. זה דימוי לא מתחבר? לא מתחבר, כאילו. האמת היא שניסיתי למצוא דימויים מתוך דלות החומר, ואני חייב להודות שאני אפילו לא יודע אם זה באמת הופיע בתערוכה עצמה, כי באמת הדבר היחידי המובהק שנשאר מהתערוכה של שרה זה הטקסט
אני התכוונתי לדבר על הבדידות על רקע התמונה הזאת. אני צריך עכשיו מה עושים עם הילד. מה? מה עושים עם הילד? שגם יש גם האופציה. מה עושים עם הילד? הילד זה העבודה או את הארוחה? אני אומרת, תפסיק עם הדימוי הזה בכלל, שעושים את העבודה כהיריון, כי זה לי זה ממש לא בא כבר. באופן אישי יש לי גם דבר שלי. הריון בהתחיל. הפתולוגיה שלי דיבר על פתולוגיה. זה כל כך רגישה שישית, כאילו, לא. קודם כל, סביב תהליך העבודה, אני חושב שהפיגורה של האוצר, גם אם אני קורא לרותי לראות עבודה חדשה שלי, אז יש איזו רגישות, ובגלל זה גם ההצעה היא הצעה חברית, שהיא מתקיימת לכל הפיגורות. כלומר, רותי, אני מקווה, שאם היא תדע שמחר אני הולך להציג את הסרט שאני מראה לה עכשיו, והוא גמור אחרי פוסט, היא תדע, היא תהיה לה את הרגישות המספקת לתת לי תארות שהן יכולות להיות נכונות לרגע הספציפי שבה היא נתקלת. וזה נכון לרגישות בסיסית בני בני אדם, לא משנה איזה תפקיד הם לוקחים. הפיגור של עוצר, שם נכנס העניין של הסמכות של התצוגה של הדברים כבר, ושם זה מקום שסביבו צריך לנהל את הדו-שיח.